להיות מעצבת פנים זה לעבור איזושהי תקופה של הגשמת חלומות של אנשים, לדבר בכל אחד יש את החלומות שלו ואת הרצונות שלו בנוגע לבית שלו, וזה איזושהי זכות להיות באנגלית זה נקרא סטייג'ינג, זה בעצם סוג הפוך של עיצוב פנים. זה לקחת איזושהי דירה בבית ולעשות לה עיצוב שמכנה משותף כמה שיותר רחב של הקהל הפוטנציאלי שעומד לקנות אותה, ובאמת אז היא נמכרת, בדרך כלל היא נמכרת והרעים לך שאת מקצועית, וגם אני רוצה להגיד לך תודה. זהו.